קטע אחרון, פרידמן, בבקשה. בשבוע שעבר, מעל 20 מרצים חותמים על עצומה, מרצים ישראלים, חותמים על עצומה שבעצם קוראים לנשיא ביידן, להפסיק להעביר נשק וכסף לישראל. בין החותמים, אגב, גם המייסדת של הקרן החדשה לישראל, אלינור פרידמן. אבל אני רוצה לראות לך דווקא דיון של אנשים שלא רק חותמים על עצומות, אלא גם עושים את זה בפועל. זאת אומרת, מונעים את העברת הנשק בפועל, יהודים בארצות הברית, יש שם לפחות ישראלית אחת, והם דנים שם בשאלה האם לישראל יש את הזכות להגן על עצמה על ידי כיפת ברזל, שזה גם נשק. הם אומרים, נשק אסור, אבל אולי כיפת ברזל מותר? יש שם דיון. יהודים, יהודים. אמרתי. יידיש. A question, is the Iron Dome really defensive? What do you think? Don't you think that the more you have shields like that, the more you encourage Israel to be genocidal, right? Because they are not as afraid of retaliation. Yeah. It's like a license to kill in a way. I think all weapons are weapons. They are used in war and they are needed in order to be used in war. And obviously what it means is that if those shells are not delivered, then less people would be killed tomorrow because Israel will be running out of them. Can. תודה לאחינו היהודים, אולי ייתנו לנו כיפת ברזל. נגיד תודה גדולה לישי פרידמן שכבר רץ בומבר, המפציץ שהלך כבר להביא הפצצות חדשות.